תתייחס אליה באופן יחסי, זאת אומרת, לא תיתן לה משקל יתר מההפך שלה, אתה תשאר בהססנות, אתה לא יכול לקבל החלטה, כי אתה מהסס. אתה כל הזמן, מה זה הססנות? אולי ההפך, אולי ההפך, אולי ההפך, אולי לא, אולי לא. מה זה משנה? מה זה משנה? אולי ההפך, אולי לא, מה זה משנה? זה הססנות. מה זה החלטיות? אין ההפך, ככה זה. זה משנה וזהו. בדיוק הפוך. כל הנושא הוא פשוט. כל ההחלטיות נובעת מכך שאתה לוקח דברים יחסיים, מתייחס אליהם בצורה מוחלטת. אתה לוקח אמונה, הופך אותה לאמת. שזה נקרא שקר. אז אם אתה לוקח דבר שאתה רק מאמין בו, מתייחס אליו כאילו הוא אמת, שזה נקרא לשקר, אז אתה בעצם מחליט החלטה בקלות. לעומת זאת, אם אתה לוקח דבר שהוא אמונה, ואתה לא משקר, אתה מתייחס אליו בדיוק כמו שהוא, כאמונה בלבד, דיין אתה מטיל בו ספק, ואתה מגיע להשתוות עם ההפך שלו, ששני הצדים נראים לך אותו דבר, המעילה, אתה נשאר על הססנות, ואתה לא דרך לקבל החלטה. אז בוא נהיה יותר מעשי. כל הרעיון שכדי להוציא מכוח אל הפועל, כל הרעיון שכדי להוציא מכוח אל הפועל, אתה צריך לצמצם את עצמך. לצמצם את עצמך פירושו לשקר במשהו. פירושו להגדיר משהו שהוא לא נכון, שהוא לא מדויק ב-100%. אם אתה מצפה לדיוק ב-100% של פעולה, אתה אף פעם לא תבצע אותה. אם נגיד חברת מייקרוסופט, לפני 15 שנה, הייתה אומרת, אם אנחנו לא עושים מערכת הפעלה מושלמת, אנחנו לא עושים מערכת הפעלה. הם לא עושים מעדיר, אבל אתה יודע שהם קיימים בכלל. מה, אמרו, בוא נעשה באופן יחסי. ועשו, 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 ועשו. אם אתה מחפש את השלמות, זה ההפך של היחסי, זה משאיר אותך בססנות. אם אתה מחפש, אתה אומר, אני רוצה לעשות משהו שהוא בטוח יהיה טוב, אתה מתחיל להסס. אבל אם אתה אומר, אני רוצה לעשות משהו שיהיה בו משהו טוב, גם אם אפילו יהיה רע, אתה לא מהסס, אתה ישר עושה. ככל שאתה מצפה ליותר מוחלט, ככה יותר קשה לך לקבל החלטה, כי שום החלטה היא לא מוחלטת. נגיד שהבנתי את המבנה הבסיסי, אבל איך אני מתקדם מזה למשהו קונקרטי? מה, אתה רוצה להגיד שאתה מהסס, ואתה רוצה לקבל החלטה יותר מהר? כן. אוקיי, אתה צריך לבדוק. כי בחיים, בפועל, אחד הממדים להצלחה בחיים זה החלטיות. כי אם אני עושה לי זה... זה לא נכון, זה קשקוש. כי אם אתה מפקד בצבא... גם אחד הדברים שאחראים לכישלונות בחיים זה גם החלטיות. אז איך מאזנים? זה נכון אבל. כן, כן. זה נכון באותו מידה. נכון. אבל איך בכל זאת... אם לא תעשה כלום, אתה לא תקשר יותר למי שעושה, נכון? נכון. בסוף זה נגיד אותו דבר. אם לא תעשה כלום, תמיד תהיה פסיבי, אתה חושב שזה יהיה פחות נזק אם תהיה אקטיבי. גם כשאתה מחליט החלטות, זה החלטה לא יכולה. נגיד ראש הממשלה שלנו, רוב ההחלטות שלו זה לא להחליט. הוא המקצוע שלו זה איך לא להחליט. צריך להעביר את החוק הזה והזה, לא נחליט, אין ועדה וזה, העיקר שלא נחליט. לא משנה מה, רק אל תחליט. למה? כי הוא אומר, אם אני אחליט, שאם הוא החליט, אולי הייתה. ואם הוא יחליט ויצא לא טוב, הוא אומר, הכי טוב לא להחליט. בוא נתחס בעוד שבוע, בעוד חודשיים, אחרי הפגרה, לפני הפגרה, בקיץ הבא, אני אעשה ועדה, מה שזה, העיקר לא להחליט. בשום דבר הוא לא החליט. במה הוא מחליט? אם הוא כבר מחליט, יש בעיה אחר. מה? נגיד שהוא כבר מחליט החלטה, אז הוא מצד השני מחליט החלטה הפוכה. כאילו, כדי לדפוק את שני הצדדים. כדי שזה יראה כאילו הוא לא עשה כלום. עד שהוא פה מחליט החלטה, אז הוא דופק את זה בצד השני. אז אם אני מבין נכון. איך מודדים ממשלה, נגיד? כמה החלטות היא החליטה, אבל כמה החלטות חדשות הוחלטו? איזה החלטות הוחלטו? איזה שנים דרמטיים, איזה חוקים דרמטיים חוקקו? כלום. מה עשו? אז מה עשו כל הארבע שנים האלה? לא החליטו כלום. גלגלו את זה ובעוד משהו. מגלגלים. ומעבירים את הזמן, רק לא להחליט. זה גם החלטה, אפשר להגיד, אני מחליט לא להחליט, זה גם החלטה. אבל זה סוג של הססנות, כי אתה מפחד, לא יודע מה אתה רוצה, אז אתה... לא, בוא נשמור על הסטטוס קוו, לא ימינה, לא שמאלה. אבל זה סוג של סילוס עצמי. נכון. אני מרגיש ככה.
בצד שני, זה חוסר, אתה לא יכול להתרגע. לא נתרגע, אתה רוצה להתקדם בחיים, שאלה היא תמיד לאיפה אתה רוצה להגיע. זאת תקשיב, כשאתה שואל אותי, איך אתה יכול לגרום בעצמך להיות יותר החלטי, אתה צריך לשאול לעצמך, איפה אתה רוצה להגיע בכלל ולהתחילה? מה המטרה שאתה רוצה להגיע אליה? אם אתה רוצה להגיע למשהו יחסי, אז זה לא משנה, אתה לא חייב להחליט. בסוף באופן יחסי הכל טוב אותו מידה. אם אתה רוצה להגיע למשהו מוחלט, שאתה אומר, אני רוצה זהו, טוטלי, 100%, אז אתה צריך יותר ללכת לכיוון כלשהו. אבל עד הסוף, כלשהו, לא משנה איזה כיוון תבחר, כדי ללכת עליו עד הסוף. אה, לא משנה? לא משנה מה תבחר, רק תלך איתו עד הסוף. למה זה לא משנה? אם תעשה את זה בהחלטיות, ב-100%, תגיע להחלטיות. השלמות. אני מסביר לך, בוא ניתן לזה בנוספת. אם אתה רוצה לקבל החלטה ואתה לא מצליח, תנסה לבדוק. לפעמים אתה לא מצליח לקבל החלטה מסיבה הפוכה. אתה לא מצליח לקבל החלטה כי אתה מצפה למשהו מוחלט. לפעמים בן אדם לא יודע מה לקנות, הוא מצפה להגיע למסקנה חותכת שאין לו שום ספק לגביה. אבל הוא לא יכול לקבל החלטה כי כל החלטה שתקבל יהיה ספק לגביה. אין שום דבר בעולם שאתה יכול להיות בטוח בו ב-100%. ולכן אם אתה אומר, אני רוצה להחליט החלטה שאני בטוח ב-100% שהיא נכונה, אתה לא יכול להחליט אותה. אבל מצד שני כל ההחלטה שתקבל במידה מסוימת נכונה גם. לא משנה מה תעשה. גם בגללך תפרוץ מלחמת העולם החמישית, ותשמיד לא רק את כדור הארץ, גם את כל הגלקסיה, אז מה, יש בזה גם יתרונות. באמת מסוים, לא משנה איזה החלטה תחליט, יש בזה גם טוב. למה? כי לא משנה מה יקרה, יש בזה גם טוב. אתה מבין מה אני אומר? ההיבט שבכל מקרה, בכל דבר יש טוב, זה מה משנה מה תחליט. לא, מה זה משנה מה יהיה? בכל מקרה, זה מה שהוא טוב. אין החלטה אופטימלית, זה מה שאני מבין. כן. השאלה, וזה גם פעם כבר דיברתי איתה לך, השאלה היא זה איך להיות שלם עם ההחלטה. אתה זוכר את זה? השאלה לא איך להחליט, איך להיות שלם עם ההחלטה. אין החלטה אופטימלית. עכשיו, אם אתה רוצה, אתה אומר, לא, אני חייב להיות בטוח, אני חייב להיות בטוח מה לעשות. אתה יכול להמשיך ככה עוד הרבה שנים, אתה לא תגיע לשום מקום. אתה תגיע, אתה תתקע במקום. אתה כאילו נמצא לפני הבריאה, שהכל אחד, רואה את כל האפשרויות באופן שווה, ואומר, איך אני אחליט? עכשיו, אתה יכול להגיד, לא מחליט. אבל אם תחליט להחליט, אז אתה צריך להגיד, אני לא מצפה למשהו יחסי מוחלט, אני מספיק למשהו יחסי. מבחינתי משהו שהוא טוב באופן יחסי, גם טוב, לא חייב ואבסולוטי. ואם אתה אומר, ואם אני בכל זאת רוצה להיות שלם בלב שלם עם ההחלטה, מה עושים? את זה משיגים במקום אחר. אם תהיה מספיק אמיתי עם עצמך, אתה תגיע לחוויה שאין הבדל בדבר להיפוכו ואין שום חיסרון בשום דבר, ואז אתה תהיה שלם בכל החלטה שתקבל. אבל אם אין לך את זה, אתה אף פעם לא תהיה שלם עם החלטה. ואם אין לך את זה, ואתה אף פעם לא תהיה שלם עם החלטה, ואתה בכל זאת תגיד, אני מחפש החלטה שאני אשלם איתה, אתה לא תצליח להחליט. עוד פעם, אם יש בתוכך שלמות, בלי קשר לכלום, שאתה מבין שהחיסרון הוא לא באמת חיסרון, כי אין הבדל בין חיסרון ליתרון, כי אין הבדל בין יש להם, כי צמצום בין סוף זה אותו דבר, אם אתה מבין את זה, אז במילה, הרבה יותר קל לך לקבל החלטות, כי אתה לא מצפה להחלטות מוחלטות. אתה אומר, החלטות יחסיות, זה משחק, בעולם יחסי, בוא להחליט משהו. עכשיו, לעומת זאת, אם אין לך את השלמות הפנימית בתוכך, ואתה בא להחליט החלטה, ואתה מצפה להחליט החלטה שתהיה שלם איתה בלב שלם, אז בעצם זה גורם לכך שאתה לא יכול להחליט. כי שום החלטה אתה לא יכול להיות שלם איתה בלב שלם, כי אתה כאילו מנסה להשיג את השלמות דרך הצורה. השלמות שלך הרגשית אמורה לבוא לא דרך ההחלטה שקיבלת, אלא דרך זה שאתה מבין שאין הבדל בדבר להיפוכו. אבל אם אתה מבין שאין הבדל בדבר להיפוכו, אז השלמות היא מתוכך, ואז לא משנה אם בחרת את הדבר או את היפוכו, אתה שלם עם זה. אבל אם אתה לא מבין שאין הבדל בדבר להיפוכו, ואתה אומר, אני רוצה להיות שלם מהדבר או מהיפוכו, אתה אף פעם לא תהיה שלם, אז אתה לא יכול להחליט. אתה הבנת את זה? לא.
מה הראת? כמה דברים. קודם כל, מבנת המבנה. כן, המבנה, הססנות, לעומת החלטיות, הססנות זה כמו לפני הבריאה. זאת אומרת, אתה נמצא במצב של האפשרויות. אני אתן לך דוגמה, אז כשאיר נגיד, שאתה רוצה לקחת נייר ממנה, נגיד, דוגמה. אני לך, טוב, אני צומר לי, תן לי נייר, אני עושה ככה. איזה נייר תיקח, את הקרוב או הרחוק? אם זה אותו דבר, את הקרוב, אם איזה נייר, מה תיקח את השני? אבל אם אני עושה ככה, מה תהיה לך? זה סנות. אם זה ככה, אין ספק ככה, אם זה ככה, יש, רגע. זה אותו דבר, זה לא אותו דבר. מה היית לו, מה היית לו? זאת אומרת שמה זה הססנות? הססנות פירושו כשאתה רואה את כל האופציות שוות. כשאתה מגיע לאחדות השקרית. כשאתה רואה את כל האופציות שוות, או במילים אחרות, כשאתה מגיע לאחדות השקרית, אז הכל אחד. אז אם הכל אחד, איך אני אקבל החלטה? אני מעסס. לעומת זאת, אם אתה בנפרדות, שאתה אומר לא נכון, זה יותר טוב מזה, אז מה, הנה, זה יותר טוב מזה. אבל כדי להחליט החלטה, אתה צריך להגיד זה יותר טוב מזה. אבל כדי להיות הססן, אתה צריך להגיד שהם שניים שווים. זאת אומרת, הססנות זה אחדות, החלטה זה נפרדות. נפרדות זה בעצם להגיד, אני מפריד דבר מפוכו, אני אומר שהדבר יותר טוב מפוכו, ואחדות זה הססנות, אני שניים שווים, אז אני מהסס, אני לא יודע מה לבחור. עכשיו, מה יכולת להסביר? יום אחד אתה תבין את סוצרת הרפילה. הססנות, כאילו שזה... הססנות שזה שווה. שזה שווה, ואז אני לא יודע מה להחליט. זה או את זה, כי זה אותו דבר, כי... כי אתה לא יודע מה יותר טוב. מה יותר טוב. זאת אומרת, יש יותר טוב או אין יותר טוב. זה אותו דבר, זה לא אותו דבר. כי היתרון לא בולט. אפילו יש לי ספק אם זה אותו דבר או לא. רגע, מה היה קורה אם הייתי חושב שזה אותו דבר? אז זה לא משנה. אז לא הייתי נכנס למטר לסנות. גם אז אבל יכול להיות בזה סנות. כי אתה אומר, לא, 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 אבל אני לא יודע מה אני יודע להחליט. כמו עם חמורו של בורידן. יש לך מים ולחם, מים ואוכל, ואתה גם צמא ולא אוכל, ואתה לא יודע מה אני אלך קודם, למים או לאוכל. אז יכול להיות, אני אמת, כי הוא בדיוק באותו מינון רוצה לאכול, והוא בדיוק באותו מינון רוצה לשתות. לא, אבל אני אמר לחם ולחם. אם הוא רוצה לאכול ולשתות באותו מידה... לא, לא, לחם ולחם. אותו דבר, אם הוא רעב באותו מידה, אותו דבר. לא, זה לא ישנה לו. אם זה בדיוק אותו מרחק מפה לפה, אותו מאכל... אם הוא רואה את אותו יתרונות ואותו חסרונות בשני הצדדים, והוא מנסה, הוא גם ימות ברעב. אותו דבר. כי הוא לא יודע, כי הוא לא יכול להחליט באופן אקראי, אין לו אקראיות. כדי להחליט, אתה צריך לחשוב שבאחד הצדדים... לא. כדי להחליט, אתה צריך לחשוב שבאחד הצדדים יש יותר יתרון מהשני. ככל שבעיניך פה, בדבר יש הרבה יותר יתרונות מהשני, כך יותר קל לקבל החלטה. נכון. שזה נקרא שקר. למה אם אתה לוקח שני דברים, ואתה אומר, בזה יש הרבה יותר יתרונות מהשני, זה שקר גדול יותר, יחסי. לעומת זאת, ככל שהדברים נראים לך יותר דומים, יותר אחדות, זה כאילו יותר אמת אובייקטיבית, אבל בצד שני, אתה קשור לך להחליט. אם אני אומר לך... ואם אני לא אומר... תקשיב, רגע, תקשיב, רגע, תקשיב. אם אני אומר לך, פה יש 51 אחוז, פה יש 49 אחוז. אם אני אומר לך, נגיד, אתה נגיד רוצה לקנות דפים. פה יש 100 דפים, פה יש 20. מה אתה לוקח? 100. אם אני אומר לך, פה יש 60, פה 40. 60. לפעמים לך, פה 51, פה 49. אתה חושב עוד שנייה. נכון? אתה אומר, רגע, רגע, אולי אתה 49. עכשיו שאתה אומר, אם יש לך 250, אני לא יודע איך להחליט. תחכה. מה שאני מנסה לומר, כדי להחליט, אתה צריך להגיד, זה יותר טוב מזה. עכשיו, ככה... זה משמעות ההחלטה. זה משמעות ההחלטה. משמעות ההחלטה זה לברוא את העולם. מה זה החלטה? החלטה זה להגיד, זה יותר טוב מזה. עכשיו, ככל שהיתרון בולט, יותר מהחיס, יותר מהשני, יותר קל להחליט. ככל שהם שווים, יותר קשה להחליט. כי החלטה, מה זה? החלטה זה... החלטה זה צמצום, צמצום. לברוא את העולם, לצמצם, להגיד משהו טוב. עכשיו, תקשיב, אם בן אדם חי בעולם יחסי של אמונות ודמיונות ושקרים וכו', לא קשה לו להחליט. הוא פשוט משקר את עצמו, בזה נגמר הסיפור. אלא אם כן, פתאום מתעוררים לו ספקות לגבי השקר של עצמו בגלל שקרים אחרים. הוא כבר לא יודע אם אני משקר לפה או משקר לשם. הוא כבר לא יודע את עצמו, הוא כבר לא יודע אם הוא משקר את עצמו, אם השקר שלו שקר הוא האמת. רגע, גם אצלי נגיד בחוואי מתח, אם אני הולך לקנות שני רכבים זהים או שני... עוד פעם, עוד פעם. אם אני הולך לקנות או לבנות שני בתים שהם זהים,
שני מקומות. לא יודע אם יש דבר כזה, אבל השאלה אם יש דבר כזה. נגיד זה שתי רחמים או אותו דבר, אז לא יהיה לי ספק, לא? לקלוט את זה או את זה. אז לפי מה אתה מחליט? לא, אני... אז לפי מה אתה מחליט בסוף, כן, אבל... מה, יהיה לי התלטות? לא, כי בסוף... אני לא משנה, אבל... כי בסוף... אה, אם בסוף אתה צריך, כי בסוף... ככה או ככה, תחליט. אתה אומר, טוב, ימני, למה דווקא ימני? תקשיב, אתה צריך להבין שיש פה עוד דבר. זה לא רק כמה הם נראים לך שווים, זה כמה אתה בטוח שבאחד יש יותר יתרונות מהשני. זאת אומרת, אם אתה נגיד, אומרים לך, באחד יש 49 דפים, באחד 51. תבחר, אתה תיקח. אבל אם אומרים לך באחד יש 100, באחד 60, לא, תסתכל, תגידו לך 149, 151, ולא, אתה לא יודע מי זה מי. אתה לא יודע מי זה מי. אתה תגיד, טוב, לא משנה, נו, תן לי אחד. אבל אם לך, תקשיב. מעטפה אחת יש 2 שקל, מעטפה אחת יש 200 שקל, ואתה כמה השקעת? 100 שקל. אתה עכשיו משקיע 100 שקל, ואומרים לך, יש לך 2 מעטפות, אחד יש בו 2, אחד יש בו 200. אתה צריך לבחור אחד. אז אם אומרים לך, תשקיע 100, יש לך 2 מעטפות, באחד 120, באחד 90. יש לך פחות ספק. אתה אומר, טוב, מקסימום, שמתי 10, רווחתי 20. אבל אם אומרים לך, באחד יש 2, באחד 200. ואתה אומר, אני לא יודע מי. למה? כי הספק של היתרון בחיסרון הוא הרבה יותר גדול, כי אתה אומר, רגע, פה יש יותר יתרון או פה יש יותר יתרון? רגע, אבל פה כבר זה שונה כבר. הוא סוג אחר של ספק, של חוסר ידיעה. מה להעביר לך? לא, זה אותו דבר, כי זה בעצם גורם לכך ששניהם נראים לך שווים. אבל לא באמת שווים. אם היית בטוח שהם שווים ב-100%, 100% הם שווים, אז זה לא משנה לי? אז זה לא משנה לי. אבל מאחר שאתה לא בטוח שהם שווים ב-100%, אלא יש לך ספק, אתה נראים לך שווים, אבל אתה לא יודע אם באמת שווים או לא שווים. עכשיו, באמת שווים או לא שווים, ככל שהפער הוא יותר גדול, אז המתח יותר גדול. הספק יותר גדול. בסופו של דבר, ההחלטה נובעת מהמקום שבו אתה חושב שמשהו הרבה יותר טוב ממשהו אחר. וכל מה שקשור לזה, שאתה בעצם בחוות נפרדות, שאומרת זה יותר טוב מזה, בפער מאוד גדול. ככל שאתה הולך יותר לאחדות, למקום של אולי טוב זה רע, אולי הרע זה טוב, למקום של אולי יש פה פחות יתרונות יותר חסרונות, למקום שהיתרונות והחסרונות מתחילים להיות מטושטשים, ככה מתחיל הססנות, אבל כי אתה לא בטוח שהם שווים. אם אתה בטוח שהם שווים, גם אין לזה סנות. זאת אומרת, זה לא משנה. נראים זהים, אבל אני לא בטוח. נכון? בדיוק, בדיוק. לדוגמה, שזה האחדות השקרית. כי זה נראה כמו אחד, אבל אתה עדיין אומר, אבל זה לא באמת אחד, כי זה שונה לי מהנפרדות. יש לנו שתי אחדות, יש לנו את האחדות השקרית, תמיד. מה זה השקרי? שאתה אומר, הכל אחד, זאת אומרת, אז איך אני אחליט? אם הכל אחד, איך אני אחליט? מה אכפת לך איך להחליט? אם זה אחד, למה אתה מה אכפת לך להחליט? זאת אומרת, לא, כי אתה מתחיל להסתבך עם עצמך. זה האחדות השקרית. לעומת, זאת יש את האחדות האמיתית, שבה אתה אומר, הכל אחד, ואז אתה יכול להחליט. אז אתה אומר, רגע, אבל אם הכל אחד, למה אני אחליט? אבל זה לא שאלה, כי אתה יכול להחליט, יכול לא להחליט בדיוק באותו מידה. אנשים מסתמכים מזה, כי זה נראה לא הגיוני, אבל אם זה בסוף היה אחד, אז למה החלטתי? אם הכל שווה ערך לפי מה החלטת? זה לא הגיוני. לכן אנשים מסתמכים בזה. אם הכל שווה ערך, לפי מה החלטת? אם הכל, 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 הכל שווה ערך, למה יש שינוי? אם כל הכוחות מלוחצים באופן שווה, איך הם שווה זזים? אם אלוהים חילק את עצמו לאינסוף חלקים, איך יכול להיות שיש כוח שיש לו יותר כוח מחלק החלק, שיש לו יותר כוח מחלק אחר? כן. מה שאני בעצם מנסה לומר לך, רבי נחמן אמר עוד משהו, אמר שיש צדיקים שלא יכולים להגיד תורה. מה זאת אומרת? הם רוצים לחדש חידוש, ואיך שהם מתחילים לחדש את החידוש, יוצא להם עוד חידושים בראש, מלא חידושים ופירושים והקדמות וזה, והם לא יכולים לדבר. הוא אומר, כדי להגיד דברי תורה, אתה צריך לדעת לצמצם את עצמך, אתה צריך לדעת איך לוותר על דברים אחרים שאתה רוצה להגיד תוך כדי. אם אתה לא יודע איך לוותר על דברים אחרים, אתה לא יכול לדבר. אתה לא מסוגל לדבר, כי אתה אומר, למה אני אגיד את זה? למה לא אגיד משהו אחר?
עכשיו, אם אתה מצפה למוחלט, אז אתה לא יכול לדבר. אתה אומר, אבל איך אני אדם להגיד את זה או את זה? אם אתה מצפה ליחסי, אז יותר קל להם לדבר. עכשיו, יש כאלה שקל להם לדבר, לא כי יש להם את המוחלט, אלא כי אין להם מספיק שכל לראות שזה אותו דבר. איך, מה המשפט הזה? יש כאלה שקל להם לחדש חידושים, להגיד רשע, לא בגלל שבאמת הם מבינים שהכל אחד וזה לא משנה, פשוט בגלל שלהם מספיק שכל לראות עוד זוויות. אתן לך דוגמה, בן אדם נגיד, עכשיו תלך לזה, בן אדם נשאל אותו שאלה, איך לעשות משהו? אז הוא ייתן לך תשובה. למה הוא נתן לך את התשובה הזאת? למה הוא נתן לך את התשובה הזאת? כי הוא לא מצליח לראות את שאר הצדדים של הדבר. אוקיי? עכשיו, לעומת זאת, שבן אדם נגיד שואל אותי שאלה, איך אני יודע מה לענות לו? כי אני יכול לענות שתי הצדדים, אני יכול להגיד לו ככה, אני יכול להגיד לו הפוך. ופה צריך צמצום. אני מבין שזה לא עוד פעם, יש בן אדם שקל לו לתת הרצאה, כי הוא פשוט טיפש. הוא לא רואה שיש גם הפך למה שהוא אומר. עכשיו, ברגע שהוא מתחיל לראות שיש גם הפך, הוא מתחיל להסתבך, מה אני אגיד? אבל אני לדוגמה תמיד רואה את ההפך, בכל זאת קל לי לדבר. למה? כי אני לא מצפה לתת לך תשובה מוחלטת. אני אומר, אני עכשיו אני נותן לו רק תשובה אקראית, לא תשובה... תשובה שהיא נכונה באופן יחסי, לא תשובה מוחלטת. תמיד, תמיד מה אני מנסה לומר? כן. מה אתה מבין? יש כאילו, יש סוג אחד שהוא קל לו להגיד רשו, נגיד. אז הוא... קל לו להחליט החלטות, כי הוא פשוט לא... הוא פשוט, אני רואה מסכה, לראות שהוא אולי טועה. כן. זה רמה אחת. אחר כך יש עוד רובד. שכאשר רגע, שזה האנשים הבינוניים, שקל להם להחליט בחיים באופן כללי. כן. יש אנשים יותר מתוחכמים שמתחיל להיות להם החיים קשים. נכון. שמה איתם? למה החיים שלהם קשים? כי הם רואים גם, הם לא יודעים מה להחליט, כי רואים גם את הצד השני. לא יודעים מה להגיד את זה או להגיד את זה. יש כאלה עוד יותר חכמים, יש יותר עוד יותר חכמים. ושהם, כאילו... הם בכל זאת, אף על פי שהם מבינים את ההיפוכים, את כל הזוויות של העניין, בכל זאת הם יכולים להגיד משהו מסוים, חסר, כי הם לכתחילה לא מצפים לתת לו משהו מושלם. כך דוגמה, הוא נגיד עכשיו, שפה בטלפון, הוא ביקש ממני לגרום לו להיות בן אדם בינוני. למה? בגלל שכל לא מסוגל להחליט. מה? בגלל? יש לו שכל, אז הוא לא מסוגל להחליט מה הוא רוצה. כי הוא לא יודע מה להחליט, זה או זה או זה. יש לו דילמה, שהוא לא יודע מה להחליט. בגלל שיש לו שכל, אז הוא רוצה שנגרום לו להיות יותר טיפש, כדי הוא אומר, למה אני לא כמו הטיפשים האלה שיודעים להחליט יותר בקלות? הוא אומר, תראה את כל הטיפשים האלה, איך הם מצליחים להחליט, אני לא רוצה להחליט. גם אני חושב. יפה, אבל בצד שני... בצד אחד, אבל זה, בסדר, לא שאלה. לפעמים אבל, הטיפשים אומרים, על ראי שהייתי חכם כמוהו, הוא על יותר שכל להחליט. כי הם לא אמרו, נכון? עכשיו, מה אני אמרתי לו? הפתרון האולטימטיבי זה לא שתהיה יותר טיפש, שתהיה עוד יותר חכם. שתהיה כל כך חכם, שתהיה מסוגל להחליט, כי אתה חכם, אתה מבין שזה לא משנה. אתה מסוגל להבין שזה משנה ושזה לא משנה בו זמנית. ואז מהצד שזה משנה אתה מחליט, מהצד שזה לא משנה לא אכפת לך מה אתה מחליט. מהצד שזה משנה אתה מחליט, מהצד שזה לא משנה לא אכפת לך מה אתה מחליט. רבי נחמן אומר, מי שרוצה להוציא מכוח אל הפועל, מי שרוצה לממש את עצמו, צריך לחבר את הידיים. זאת אומרת, קודם כל להבין שאין הבדל בין דבר להיפוכו, לחזור לפני הבריאה, ואז אתה יכול להוציא מכוח אל הפועל. איך לחזור? לפני הבריאה. קודם כל אתה צריך להבין שאין הבדל בין דבר להיפוכו, שאין הבדל בין לפני לאחרי, תחבר את הידיים, ואז אתה יותר קל לך להחליט החלטות. אבל באיזשהו מקום שבאמצע, כבר אוכל אותנו שתי הקצוות. כמו כולם. בסיכומה של דבר, החלטה פירושו לחייב את האפשרי, לקחת דבר אפשרי סובייקטיבי, להגיד שהוא מחויב. הססנות נובעת מכך שאתה לוקח דבר מחויב והופך אותו לאפשרי. שאתה משהו שאתה בטוח בו, אתה אומר, אני לא בטוח בו, ואז אתה מתחיל להסס. זה כל הסיפור. אם תהסס ב-100%, לא תהיה לך שום בעיה, כי אתה אפילו לא יודע שאתה צריך להחליט. מי מה שצריך להחליט. אם תהיה החלטי ב-100%, גם אין בעיה. הבעיה מתחילה שאתה באמצע, שאתה גם מחלטי וגם מהסס. אם לדוגמה... אתה שיש חיים, לא יודע. אם לדוגמה היית... אתה תהיה קיים בלי... אם לדוגמה היית הססן בהכל,
כל זה אומר, זה שם בהכל. זאת אומרת, שאני אתן לך דוגמה. אתן לך דוגמה. נגיד שיש לך עכשיו החלטה, נגיד, קשה לך להחליט על משהו. למה קשה לך להחליט על משהו? למה יש לך הססנות? רק בגלל שאתה החלטי במקום אחר. הססנות נובעת מספק שמצטרף לוודאות. זאת אומרת, אם אתה, יש לך ספק, אם אני אעשה ככה, יקרה לי ככה, ואם אני אעשה ככה, יקרה לי ככה, וודאי לי שאני לא רוצה שיהיה לי רע. עכשיו אתה מעסס, אבל אם הייתה לך הססנות על הכל, שאם אתה אומר מבחינתי, אני לא יודע אם אני בכלל רוצה שיקרה לי טוב או רע, אז הכל הופך להיות שווה, אם הכל שווה, גם אתה יכול להחליט החלטה. אם אתה תהיה הססן בהכל, שמבחינתך אתה אפילו לא בטוח אם אתה רוצה לחיות או למות, אתה לא בטוח אם אתה קיים או לא קיים, ואתה לא בטוח אם דבר שטוב הוא טוב או רע או טוב, לא בטוח בכלום, אז מה הבא להחליט? זה לא משנה מה אתה מחליט, זה אותו דבר. איפה נובע הססנות? שאתה אומר, אני בטוח שאני לא רוצה שיהיה לי רע, ואני בטוח שאני לא רוצה לסבול, ואני בטוח שגר זה גר, ואני לא יודע מה יגרום לזה או לא יגרום לזה לקרות. ההססנות היא ביחס לוודאות. אתה מהסס כי אתה לא יודע מה יערוס לך את מה שאתה לא רוצה או לא רוצה שיקרה. אתה מבין אותי? כן. אבל, אה? כן, אבל. מה? אם היה לך הססנות מלאה על הכל, אם היית בן אדם שלא בטוח בכלום, בשום נושא, אתה אפילו לא יודע... אתה תל לזה עם אנדיה, אתה צריך לשינוי אוקיי. יפה, אה. אז מאיפה נובע הססנות? זאת אומרת, אני לא יודע אם אני אעשה יקרה ככה, ואם אני אעשה יקרה ככה, ואני לא רוצה, ויש משהו שבוודאות אני יודע שאני לא רוצה שיקרה. הססנות יכולה להיות רק ב... למה יש הססנות? כי בנאדם פחד שיקרה לו דבר רע. זאת אומרת, שיש לו ודאות... שיש לו ודאות... תן דוגמה לבן אדם, לא לך. תן דוגמה מהחיים, אדם נגיד מהסס. הוא מהסס אם להתגרש או לא, נניח, בסדר? מהסס. למה הוא מהסס? הוא אומר, מה יהיה לי יותר? האם אני אתגרש או אם אני אשאר? עכשיו, זאת אומרת שוודאי לו שהוא לא רוצה להרגיש רע, ועכשיו הוא מהסס, מה היה לי יותר רע מפה ומפה. אבל אם הוא היה לו ודאות של, אני לא רוצה להרגיש רע בוודאות, ובוודאות שאם אני אתגרש יהיה לי רע, אז הוא היה נשוי. בוודאות שאם אני אשאר בזוגיות יהיה לי רע, אני אתגרש. אבל מה קרה? עכשיו, אם הוא היה ססן בהכל, אני לא יודע אם אני אתגרש או זה אם יהיה לי רע או טוב, ואני גם לא יודע בכלל אם אני רוצה להרגיש רע או טוב. אז מה בא לך לעשות? תחליט, זה לא משנה. אבל איפה אין בעיה? שהוא אומר, אני בוודאות יודע שאני לא רוצה לסבול, אני בוודאות יודע שאני לא רוצה... ואני לא יודע מה יגרום לזה לקרות.